עשיתי חיקוי של טוקו בוקה, אז בוא ניכנס. ראיתי בטיק טוק שמישהי אמרה שכל מה שהם באפור זה עולה כסף. כן, לא נכנסתי אפילו. נכנסתי לפארק, רגע איפה, כאן. קח אותה, אוי איזה מגניב זה, תקלו. ואז... מכיר טיפוס. גניב, בוא נראה מה שם. תל חמור, נפנקיות, ריק. ומה נראה לי? בציור. יש מגלה אשכרה לתינוק. אוכל לי עוד מגניב הכריך הזה. וזהו. ומפה, יש על זה. אפשר להיכנס? כן. היי, נקו מוזיק. כאילו, נראה לי. כן, זה תיק. זה תיק. לא תגלו את מה זה. זה בהחלט מוזר.